הגעתם לחברת ארגוקום, היבואן הבלעדי של טלפוני ילינק, טלפוני ה-IP המובילים בעולם. אז אנחנו מציגים את הטלפון מנהלים T46, שהוא תומך ג'יגה, העברת דאטה במהירות של עד ג'יגה. טלפון איכותי מאוד עם לחצני BLF והגדרת שלוחות משני הצדדים, כולל אפשרות לדפדף, תומך בעצם עד 30 לחצני חיוג. סופטקי, בנוסף הטלפון תומך בממשק Do Not Disturb, שלא ניתן יהיה להגיע לשיחה לעמדה. הטלפון מעוצב בצורה כזאת שיש לנו את הלחצני פעולה מצד ימין, לחצן הולד, לחצן מיוט להשתקת המיקרופון, לחצן אוזניות כאשר לוחצים עליו האוזניות בשימוש, לחצן העברת שיחה, לחצן שמיעה אוטומטית של הודעות, לחצן רידייל חיוג אוטומטי, לחצני ניהול בעצם והגדרות. לחצנים העליונים הם בעצם לחצני הפעלה ובדיקת היסטוריה, שכאן בהיסטוריה אני יכול לדפדף, לראות איזה שיחות נכנסות, יוצאות, מה יזמתי, מה קיבלתי, ולחזור לכל אחד מהאופציות. אשמח לראותכם באתרנו, ylink.co.il.